היי, hey. גם אתם קצת לחוצים ככה על תקופת החגים? האם כל שנה אתם טועים לעצמכם? כמה קילוגרמים תוסיפו בחגים האלה? אז אם כן, נעים מאוד, שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל ויוצרת את התוכנית משקל בריא וראש חופשי. ואני רוצה לתת לכם, כדי לעזור לכם בחגים בחודש של חגים, כמה טיפים שאם תשמרו על הטיפים האלה, האמת זה יכול להיות ההבדל בין לסיים את החגים בשמירת משקל לעומת לסיים את החגים עם תוספת של כמה קילוגרמים מעצבנים שלפעמים ממש קשה להוריד אותם או שלא מצליחים להוריד אותם בכלל. אז בואו נתחיל. הטיפ הראשון הוא להוריד את צריכת הסוכר. סוכר זה הרכיב במזון שלנו שהוא הכי משמין. לא צריך לאכול הרבה עודף של סוכר כדי להתחיל לעלות במשקל, כי כשאנחנו אוכלים סוכר הגוף נכנס למצב שהוא מייצר שומן. הוא גורם לאינסולין להיות ברמה גבוהה. כי האינסולין צריך לפנות את הסוכר מהדן ואז צוברים שומן, כי אינסולין גורם לצבירת שומן ומונע מאיתנו לשרוף את השומן, ודבר שני הסוכר המתוק הפרוקטוז גורם להצטברות של שומנים בכבד, סביב האיברים הפנימיים, בתוך העורקים שסותם לנו ככה את עורקי הלב וגורם להמון המון מחלות ומצב דלקתי בגוף כרוני. אז ברגע שמורידים אפילו בקצת את צריכת הסוכר זה יכול ממש לעשות הבדל מאוד גדול אם אוכלים אוכל הרבה אוכל אמיתי לעומת קצת סוכר זה יכול להיות הבדל בין לא לעלות במשקל אולי לא תרדו אבל לא לעלות במשקל אבל לא תעלו זה עוד דבר שזה קשור לזה אני תמיד אומרת ללקוחות שלי שבחג כמו חגים שיש הרבה ארוחות גדולות משותפות לא לנסות להיות במוד של ירידה במשקל אלא אם שומרים על המשקל ולא עולים במשקל זה ווין גדול אז לעשות איזשהו טיעון ציפיות ואז ביחס כזה אפשר לאכול קצת יותר בארוחות ועדיין ליהנות מהחג אבל לשמור על המשקל אז זה הדבר ראשון. אז איך מורידים צריכת סוכר בלי להרגיש חסך או מסכנה? קודם כל לא חייבים ארבע סוגי עוגות במנה האחרונה. אפשר לשים עוגה אחת ופלטת פירות ואגוזים טבעיים ותמרים ולשים פירות שווים. היום אפשר גם לקנות פלטות פירות ממש יפים אם לא רוצים לעבוד קשה. אפשר לנס, לחפש באינטרנט מתכונים למנות אחרונות על בסיס פירות שאין בהם סוכר וקמח וזה מאוד מאוד יכול לעזור לאנשים. אז האמת היא שבדרך כלל אנחנו שמים לב מי שמכין את המנות האחרונות שם לב שאין את השף הזה שתמיד הכנתי אבל האורחים הם באמת סופרים אם היה שם עוגה אחת או שתיים או שלוש או ארבע מה היה במנה האחרונה אנשים בדרך כלל לא זוכרים אז זה בהחלט מה שאני מציעה ואתם כול מי שרק שאמרתי אפילו פעם אחת תורידו את השתייה המתוקה אם אתם רוצים לשמור על הבריאות של אלה שאתם הכי אוהבים אותם זה האלה שאתם אוכלים איתם את ארוחות החג אל תגישו שתייה מתוקה שתייה מתוקה זה רע על הכמות הסוכר שנכנסת בבת אחת לגוף מעמיסה על הכבד, גורמת ליצירת שומן בצורה מאוד מהירה ומסיבית וממש מזיקה לבריאות. אז זה משהו שכדאי, סודה עם טעמים, עם לים, מים, עם מקלות קינמון בפנים, זה בהחלט הדברים שכדאי לעשות אותם. אז זה דבר ראשון, להוריד את כמות הסוכר. דבר שני שאני מציעה לכם בחגים זה לזרוק שאריות של אוכל. במיוחד אם זה דברים כמו דברי מתיקה שאולי קיבלתם במתנה ואין לכם מה לעשות עם זה, או החבילות שי מהעבודה. אל תעבירו את זה לחיילים, גם בשבילם זה לא בריא. אל תשימו את זה לבית ספר עם הילד או כאילו בחדר המורים, גם המורים לא צריכים את זה. אם אתם קיבלתם דברים שאתם לא תאכלו אותם, תזרקו אותם לפח. גם אל תאכלו אותם בעצמכם. אם אתם, יש לכם שאריות, ואתם יודעים שבשבילכם לאכול את זה, זה מיותר. אני תמיד אומרת ללקוחות שלי, אתם לא פח. תזרקו את זה לפח, כי אני יודעת, גידלו אותנו שאסור לזרוק אוכל, אסור לבזבז אוכל. אבל בסביבה התזונתית שלנו היום, אוי ואבוי למי שלא זורק אוכל. אוי ואבוי. אז אה, בהחלט בהחלט אני אומרת לכם, אם יש לכם שאריות שאתם לא צריכים אותן, שימו אותן בפח. אל תשאירו אותן עד שהם מתקלקלים, כי אז ברגע שהדברים בחוץ, מול העיניים שלנו, אנחנו רוצים לאכול אותם יותר. וזה מביא אותי לטיפ השלישי. את דברי המתיקה וכל הג'אנק והחטיפים וכל הדברים האלה, אל תשאירו אותם בצלחות פתוחות או בקופסאות שקופות על השיש או על השולחנות. כי מה שרואים זה מה שיש. זה חוק בפסיכולוגיה. אז אני תמיד אומרת, אם רואים עוגיות, זה מה שיש, ואפילו בלי לחשוב על זה, מושיטים את היד ולוקחים עוגיה. שימו את הדברים האלה בכלים אטומים, בתוך ארון סגור, מאחרי ארון סגור, מי שרוצה שיאכל, אבל תמנעו מעצמכם וגם מהמשפחה שלכם את האכילה הבלתי מודעת הזאת של פשוט מושיטים את היד כי זה מול העיניים. אז זה הטיפ השלישי. כל הדברי מתיקה והחטיפים והג'אנק וכל זה בכלים אטומים ובתוך ארון סגור. זה הטיפ השלישי. הטיפ הרביעי הוא, אם אתם, אה, רגע, כן. הטיפ הרביעי זה כשאתם מסיימים לאכול ואתם שבעים, פשוט קחו את הכיסא ותרחיקו אותו קצת. מהשולחן. ההרחקה הפיזית הזאת, שאני כבר לא במרחק יד מהשאריות, כי אני לא יודעת מה איתכם, אבל לי זה קורה נורא בכלל. כשהארוחה הסתיימה, ויושב שם עוד כאילו את הצלחת הגשה מול האף שלי, ואז אני לוקחת עוד קצת תוך כדי שאני מדבר כי יושבים ומדברים, וזה ליד השולחן. ואז אני לוקחת עוד מזה, ועוד קצת מזה, ועוד כפית כאן, ועוד מזלג שמה. אז כשסיימתם לאכול, פשוט להרחיק קצת את הכיסא מהשולחן, וזה נותן את המרחק הפיזי הזה שכשסיימתי לאכול, סיימתי לאכול. וזה מביא אותי לטיפ החמישי בשבילכם. <קס> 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 סליחה. <קס> הטיפ החמישי הוא במיוחד בחגים. שאוכלים ארוחות גדולות שני דברים. <coughs> <coughs> סליחה. אל תגיעו לארוחות גדולות מורעבים. אל תצומו לפני על האש שעושים במשפחה או משהו כזה. כי אז כשמגיעים מורעבים לארוחה גדולה, אוכלים הרבה הרבה מעבר למה שהתכוונו ומה שנכון לנו. אז תאכלו משהו. אולי אתם תרצו לאכול ארוחות קלות יותר ממה שאתם רגילים. אבל אל תגיעו מורעבים לסעודות חג, זה לא בריא, זה לא מביא לחיסכון בקלוריות, להפך, זה מביא לאכילה מופרזת, מהירה, ואז לא מרגישים טוב, וכבדים, ואוף למה אכלתי? בשביל מה כל הבאס הזה? תגיעו נינוחים, ותמיד תמיד, תמיד תתחילו עם הירקות. ואם הש... וה... וה... כבר אנחנו מדברים על הארוחות, במיוחד בחגים, זה מאוד מאוד חשוב לאכול ארוחות מסודרות ולא לנשנש ביניהן. כי בדרך כלל הארוחות שאנחנו אוכלים בארוחות החג זה ארוחות גדולות יותר. דיברנו על זה שכשיש הרבה אינסולין בדם, אז הגוף בעצם שומר על השומן שיש לו ואפילו מייצר עוד שומן. כשאנחנו לא אוכלים בין הארוחות, אנחנו נותנים לאינסולין לנוח בין ארוחה וארוחה. אבל אם עושים את הנשנשת הזאת, מלקטים בין הארוחות, עוד כאילו בסוגיה כאן, עוד ענב שם, עוד משהו קטן שם, ועוד איזה כאילו קרקר, ועוד זה ועוד זה ועוד זה, וכאילו כל פעם זה נראה מעט אוכל, אז אני לא אוכלת הרבה, אבל בסוף לא רק שזה מצטבר להרבה אכילה לא מודעת, אלא שבגלל שרמות האינסולין נשארות גבוהות כל הזמן, כדי כל הזמן לטפל באוכל שמנשנשים, אז זה מונע, זה גורם לעלייה במשקל. זה לא קשור לקלוריות, זה קשור לאיך שהגוף שלנו עובד, ובמיוחד אם זה דברים מתוקים. אז בואו נחזור עוד פעם על חמישה טיפים כדי להגיע לשמירת משקל גם בחגים, ובלי להרעיב את עצמנו או להיכנס למצב של חסך, ליהנות מהאוכל. דבר ראשון, מנות אחרונות, עוגה אחת ופירות ואגוזים. דבר שני זה, אה, ובלי שתייה מתוקה כמובן, הדבר השני זה לזרוק אוכל, לזרוק את השאריות, מה שאתם לא צריכים תזרקו לפח, דבר השלישי הוא להרחיק את השולחן קצת, מה, להרחיק את הכיסא קצת מהשולחן בסיום האוכל, הדבר הרביעי זה כל הנשנושים וכל הדברים בכלים אטומים לשים בארון, והטיפ החמישי זה במיוחד בימים שיש ארוחות גדולות, חשוב לעשות הפסקה בין הארוחות, לא להגיע לאיזה ליקוט או נשנשת כזאת של עוד משהו קטן ועוד משהו קטן ועוד משהו קטן. אוכלים ארוחה, מסיימים את הארוחה, אוכלים את הארוחה הבאה. אם תעשו את הדברים האלה, אתם תראו שתצאו מהחג ממש כמו מלך ומלכה. ותזכרו, עוד דבר שאני תמיד אומרת ללקוחות שלי, מה מהות החג שלנו? ראש השנה המהות של החג שלנו זה ההתחלות חדשות. זה החידוש הקשר שלנו, הרוחני, עם אלוקים. עם היקום הזה, עם עצמנו, עם החברים שלנו, זה דברים שאנחנו תמיד תמיד אפשר להתחיל מחדש. אני חושבת שאם יש מסר חשוב בחג הזה, זה זה. וגם אני אומרת את זה לאנשים שנאבקים עם האוכל שלהם, תמיד אפשר להתחיל מחדש. עכשיו, היום, זה זמן מצוין להתחיל מחדש. הכי הכי חשוב זה לא להתייאש. אחרי החגים יהיה וובינר חינם שלי, על מדוע אנשים eh, כל כך קשה לשלוט באוכל ולשמור על המשקל וסדנאות מתחילות אחרי החגים בעשירי לאוקטובר לנשים וב-11 לאוקטובר לגברים יהיה קישור כאן למטה שאפשר להתעניין מה זה הסדנה משקל בריא וראש חופשי ו... איזה כיף, <laughs> תודה רבה על הלייקים והלאבים אני כל כך אוהבת אותם. אז, ובאמת יש לנו הרבה תוכניות נפלאות, מדהימות, לשנה העברית החדשה, אז תמשיכו לעקוב אחריי. אם אתם רואים את ההקלטה הזאת, בבקשה, תעשו לייק, השאירו איזה הערה, אם יש לכם איזה טיפ, איך בקלות לאכול בצורה שפויה. בחודש יש חגים וזה באמת יכול להיות מאתגר, אז בבקשה תשימו אותם, אני אשמח לשמוע רעיונות אחרים, ואם את אהבתם את מה שצפיתם, שתפו אותו, בבקשה. אני רוצה לאחל לכולם שנה טובה ומתוקה, עושר ובריאות, אבל המתיקות שהיא תהיה מהחיים ולא מהסוכר. להתראות.